היום שוחחתי עם עורך דין שמעון שובר. אני מכיר אותו מזה שנים רבות, והוא אף לא רצה לקחת שכר טרחה על הייעוץ, אבל הייעוץ שלו היה מאוד טוב. אני חושב שזה הזמן שהוציא אותו מהצניעות ומהענווה, ואתן לו ציון של ביקורת לקוח סמוי 10/10. אז עורך דין שובר, אתה אדם ענב, צנוע, מקצוען ביותר, שהגעת להרבה מאוד בגצים והצלחת לנצח. תמשיך בדרכך, יישר כוח.